כל אחד יכול להיות סטיקר. צריך לאהוב מאוד את הים. אהבה שאין לה אפילו הסבר, זה כמו שמתאהבים בבן זוג או בבת זוג. אהבה נטו. אני דרורה מירושלים, בת 65, אמא לשתי בנות שזיכו אותי בעשרה נכדים. עבדתי 38 שנה בבנק הפועלים. מאוד מאוד אהבתי את העבודה, אבל עוד יותר אהבתי את הים. סקיפר זה למעשה מי שמחזיק את ההגה, באותו רגע כולם נשמעים לו. מקבל את כל ההחלטות, מתי להוריד מפרשים, מתי להעלות מפרשים, איזה מסלול לקחת. ביוון, ברודוס, בקרטים, ברצלונה, טורקיה, תאילנד, באחה קליפורניה, מקסיקו, בהמאס, בקריבים, בדיוק היה שם הקרנבל. פעם אני זוכרת, הגענו לאיזה חוף שכתבתי לאחותי, אנחנו בשומר מסך. חול לבן, דקלי קוקוס, ים כחול, חלום. פלא הבריאה. רצינו 60 יכטות מנמל תל אביב. עשינו שיירה שלמה לאורך תעלת סואץ. עם דגל ישראל ו... חברים טובים שלי נפלו במלחמת יום כיפור, וכשאת מפליגה עם יכטה לאורך התעלה, ואת רואה את המוצבים, זה היה ממש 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 מרגש. חציית האוקיינוס היה חלום, התחלנו בטנריף, דרך קאבו ורדה, הגענו עד לגואדלופ, אני הייתי עם עוד שישה חבר'ה, שישה גברים, ואמרתי להם, זה בסדר, כל משימה, כל מטלה, אני עושה בדיוק מותכם. היה שם הקטע עם אחד שהוא איזה קצין גבוה במילואים, ואמר לי יום אחד, דרורה, תכני לנו קפה. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, אתה יודע מה, לא מתאים לי, שאתי בי לפני רבע שעה. יש משמרות. תראי, את מתעוררת פתאום ב-2 לפנות בוקר. אוף, צריך עכשיו לעלות. האוף הזה נמשך אולי 4 שניות. לבשת עולה למעלה, וואו. הזריחות, לדעתי, עוד יותר מדהימות מהשקיעות. כשרואים דולפינים, הנשימה נעתקת. וכשהם קופצים, הלב קופץ יחד איתם. הם כל כך נחמדים. יש את הקטע הזה שכל הכוכבים קווים, נשאר רק כוכב השחר. עדיין רואים את חרמש הירח והשמש עולה. תפסתי בתמונה אחת את שלושתם, וזה פשוט מדהים. מה עושים אם יש תקלות? יש תקלות. לא היה לנו מים חמים. אני הייתי צריכה גם לחפוף ראש במים קרים, אבל זה בסדר. היו לכם שערות? היו שערות, שערות לא נוראיות. בודקים שוב שהכל סגור, שאנחנו מוגנים עם מעיל שערה. וגם אם נרטבים, לא קרה אסון, זה נחמד, זה חלק מהכיף. יש גם הרבה שעות שאתה סתם יושב על הסיפון. אני גמרתי, סיימתי 8 ספרים בחצי. אני לא סבתא קלאסית, אני סבתא לכיפים. לסרטים, להצגות, להפלגות, לטיולים, זה כן. אבל לא לסתם בביסיטה לשבת איתה. הנכדים שלי מאוד אוהבים את זה. הנכד הבכור מפליג איתי כבר מגיל, מאז שהתחלתי, מגיל 5. הוא היום בן 18. לא מעניין אותו בכלל רישיון נהיגה, הוא רוצה רישיון סקיפר. בגיל 13 לקחתי אותו להפלגה לקפריסין. הים היה איום ונורא. הגענו לקפריסין, אני אומרת לו, בוא, אם אתה רוצה, אנחנו נחזור בטיסה. הגבר הקטן הזה מסתכל עליי, ואומר לי, סבתא, הגענו עם הסירה, נחזור עם הסירה. ואני באותו רגע אמרתי, וואו, הצליח לי.